שלום חברים, אנחנו בשיעור חמישי עם הרב יצחק עמנואל. סוף השיעור הקודם סיכמנו, אני מקווה, שפחות או יותר את עניין הנפש. הרב דיבר על שלוש דרגות בנפש האדם, אפשר לקרוא את זה כללי נפש או נשמה. הדרגות הן נפש, מקום הנמוך ביותר, רוח מעליו ונשמה מעליהם. וחייו יחידה אנחנו לא מדברים כי זה אורות מקיפים, אבל שלושת הדרגות האלה, והרב דיבר על הנפש שעיקרה הוא התאווה, הוא נקרא תאווני, בור שכל הזמן שואף עוד ועוד ועוד, והנפש כשלעצמה לא יודעת שמה שהיא תשתה יותר, היא נהיית יותר צמאה, כי שותה מים מלוכים. העולם הזה, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, אי אפשר למלא את התאווה. זה פחות או יותר היה עניין הנפש, והשאלה מי שולט על מי, הרוח על הנפש או הנפש על הרוח, והרוח אני מבין יותר שכלית, אם אני לא טועה, הרב ימשיך. לפני שנגיע לרוח, אני רוצה לסכם גם עוד דבר בנפש, שלא אמרנו פעם שעברה. הנפש, כמו שאמרנו, החלק הנמוך בכל קומת הנשמה, ולכן הוא זה שיש לו את החיבור אל הגוף. הנפש והגוף הם בעצם כמו שני חברים. רבי חיים ויטל כותב שהם כמו שתי שכנים. הדם הוא הנפש. הדם הוא הנפש. הנפש והגוף נעשים בעצם לדבר אחד. יש בהם, ביניהם, קומוניקציה שהיא חברות וידידות שאין כדוגמתה. אי אפשר להפריד את הנפש מהגוף. הפרדת הנפש מהגוף זה כמעט דבר בלתי אפשרי. מה ההסבר של זה? אני לא אסביר עכשיו. אבל בכל אופן, מה נפקמינה, מה זה חשוב לנו שהנפש היא זאת שקשורה בגוף? העניין הוא כזה, שאדם רוצה לעשות מעשה, כל מעשה, הגוף לא עושה מעשים. הגוף הוא חלק גשמי, הוא מת. כן, הוא חתיכת בשר עם עצמות ודם שזורם. אין פה משהו שזז בעצם. מה שמזיז את האדם זה הנפש. הנפש היא פועלת על ידי הגוף. מה שמזיז את האדם, מה שעושה אותו בעצם עכשיו אדם חי, זה הנפש. ולכן, כל דבר שאדם רוצה לעשות בקום עשה, כל עשייה שאדם בעצם קם ממנוחה לעשייה, זה רק על ידי שהוא מצליח לשכנע את הנפש שהיא רוצה מנוחה. זה צריך לדעת, זה הקדמה ששייכת עדיין לקומה א'. אם אתה לא מצליח לשכנע את הנפש ששווה לה לקום מהמנוחה שלה, הגוף לא שומע. וזה עיקר עבודת האדם, לחנך את הנפש, שתשמע לו ותגיד לגוף לקום. כל אחד לפי מה שהוא מבין, אבל זה כבר שייך לקומות אחרות. אבל כמו שאנחנו מסכמים פה לפני שאנחנו עולים לרוח, אי אפשר להזיז את הגוף אם יש לך מחלוקת עם הנפש. אם הנפש לא חברה שלך, או שהיא לא מסורה למה שאתה רוצה להגיד, היא לא אוהבת אותך, זה תלוי. יכול להיות שהיא מסורה לך מצד פחד, יכול להיות שהיא מסורה לך מצד אהבה, והיא מוכנה לשבור את הרצון שלה ולעשות מה שאתה רוצה. אבל כל עוד והיא לא מוכנה לעשות את הרצון שלך, אתה פשוט יכול להיות שוכב על המיטה ולא לזוז. זה כמו שאמרנו, בדרך כלל אנשים שהנפש שלהם בלי הרוח, הם מגיעים לדיכאון, למערה שחורה, ובדרך כלל אדם שהוא בדיכאון, הוא יושב במיטה והוא לא זז. או שאולי הוא פועל בגוף, אבל השכל שלו הוא כבר לא זז, הוא כבר לא חושב, אין לו תקוות, אין לו משהו שהוא רוצה להוציא לפועל, הכל אצלו מת מבחינת המנוחה, הוא רוצה רק לשכב, והלוואי והוא ימות כבר, הוא אומר לעצמו. בדידי הווה עובדה, אשתי ואני, כשהיינו שם ביפו, לפני שנולדנו מחדש, אז אבל אשתי הייתה אישה מאוד מוסרית, ואני ריאנתי בגלי צהל אנשים פעם בבתי חולי רוח. אוי. כן, דווקא ריאנתי אותם. מה יש לך בחולי רוח? היה מאוד מעניין אותי. לדעת איפה נמצאים, באיזה מקום נמצאים. ואז עם יהודי אחד, יצחק, שתהיה בריא עד 120, אולי הוא שומע אותנו. אני גם כן קצת משוגע. חס ושלום, שמע אותו, שומע אותנו. ודיברתי איתו, והוא בא אלינו לגור אצלנו בבית. והוא גר אצלנו בבית כמה חודשים. הוא לא היה מוכן... גר אצלכם בבית לפני שחזרת. כן. אל תחשוב שסתם. למה הוא בא לגור אצלכם בבית? כיוון שדיברתי איתו, ראיתי שהוא בן אדם מאוד סובל, והוא מאוד נגע לליבי. אז באתי, אמרתי, אולי נעזור לו בפועל, למעשה. היהודי הזה לא היה מוכן לצאת מן המיטה, אלא לקחת את הלבנים שלו מהמיטה אל המקום של הכביסה, אל ארגז הכביסה.
הוא לא היה מוכן. הוא אמר, אני לא מסוגל, אני לא יכול. זאת אומרת, אני מביא דוגמה. והוא היה בן אדם צעיר, ברוך השם, הוא התרפא קצת אצלנו. אבל הוא התרפא קצת אצלנו, והוא חי בתוך בית כזה. מביא ראיה לעניין הזה, לא רצה לקום מן המיטה, לא יכול. לא יכול, אין לי כוח. טוב, ממש מבהיל. השם ישלח לו רפואה שלמה ולכל חיים ישראל. ואם כבר דיברת על זה, אז אני רק אגיד שלצערנו, בתקופה האחרונה, שומעים הרבה הרבה בעיות בנפש, שיש להרבה אנשים, הרבה אנשים בדיכאון, הרבה אנשים בצער, בעצבות, במראה שחורה. קודם כל, לפי מה שהסברנו, זה דבר ברור, שככל שהפיתויים להנאות הם יותר ויותר מצויות בעולם, ויש יותר נגישות להנאות, מה שלא היה אפשר פעם, ודאי שמישהו לא יודע את זה, שזה מים מלוכים, הוא יגיע לזה הרבה יותר בקלות, ויותר במהירות. אבל אם ירצה השם, נגיע לדברים שנבנה את כל ההבנה של הנפש, עם כל הקומות של הרוח והנשמה, אולי ניתן כמה עצות איך אפשר לאדם קצת לצאת מהמראה השחורה הזאת. אני אגיד רק משהו אחד, שזה אני למדתי, אני לא יודע אם מישהו אומר את זה, אבל זה ודאי שכך משמע בתיקוני הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי אומר, שאחד הסגולות לצאת ממראה שחורה מעצבות, זה היות, כמו שאמרנו, שבת. יום שבת הוא כנגד הנפש. אני לא רוצה להיכנס כי זה ממש קומות גבוהות, אבל אני אגיד את זה ממש בכללות. ביום שבת, השלטון של מצד הכוכבים והמזלות, השלטון בעולם הוא לא רק שלטון שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם גם כן דרך הכוכבים והמזלות. מה שלומדים היום, אסטרולוגיה, זה לא איזה דבר מופרך. יש באמת כוכבים ומזלות. רק עם ישראל כתוב שהוא מעל המזל. וגם זה אומר הגאון מבילנה, זה לא תמיד. לפעמים גם עם ישראל הוא תחת הנהגת המזל. רק לכל אחד יש כמה אחוזים הוא תחת הנהגת האסטרולוגיה, וכמה הוא שייך, בעצם הוא יוצא מההצטגננות שלו, והוא שייך להנהגת השם יתברך. זה תלוי בבן אדם. אדם שהוא לא שומר תורה ומצוות, האסטרולוגיה תעבוד עליו יותר מאדם ששומר תורה ומצוות. וככל שהוא יותר דבוק בהשם, מה שדיברת עליו מקודם, בשיעור שעבר, כך הוא בעצם יוצא יותר ויותר מהנהגת הכוכבים והמזלות. עכשיו, באמת, כנגד הנהגת הכוכבים והמזלות, לכל יום יש כוכב, שהכוכב הזה הוא שולט באותו היום. הכוכב ששולט ביום השבת, זה כוכב שבתאי. למה הכוכב הזה נקרא שבתאי? הרי יש פה את השבת, ויש פה אי. שבת אייפס. למה קוראים לו שבתאי? אומר הגאון מבילנה, עם ישראל, כמו שאמרנו, הוא ביום השבת, הוא יוצא מכל המערכת הזאת. ולכן, אותו כוכב שואל, שבת איה, שבת אי, איפה עם ישראל? אני לא רואה אותם פה. שבת אי, דהיינו, איפה השבת? איפה השבת של עם ישראל? אני לא רואה, אני שואה פה רק אנשים שהם, אני מכיר אותם, אבל איפה עם ישראל? אומר הגאון, זה נקרא שבתאי. שבת אי. איה. העצבות הזאת לא רואה... לא רואה עצבות, אני לא רואה לא בצוהר ולא שפל ראש. שבת מוציאה מהעצבות ומהדיכאון ומהשיבה פנימה לעולם. כוכב שבתאי זה הכוכב, אם כמו שדיברנו, באדם יש נפש, והחלק ששייך לצד הרע של הנפש, הוא נמצא בתחול, והתחול בעצם הוא באדם המנהיג את המראה השחורה, הוא זה שבעצם מוציא את המראה השחורה לפועל, הוא מוציא את העצבות, את הדיכאון, את כל השחרות שיש באדם. המראה השחורה הזאת היא לא רק באופן גשמי, היא גם עושה שחרות בגוף. כנגד זה, בכוכבים והמזלות, מה שהוא כנגד התחול, זה כוכב שבתאי שהוא גם כן כוכב שחור, והוא מנהיג את העולם ביום השבת. לכן יום שבת הוא בעצם יום שמצד הנהגת הכוכבים והמזלות הוא יום ששייך לעצבות, הוא יום ששייך למראה שחורה. יש שתי כוחות שהם בעצם נקראים, הגאון מביא את חוכמת הכוכבים והמזלות ממש, אני לא יודע אם זה מתאים לימינו, אבל בימיו ככה היו קוראים לזה, שתי כוחות של כוכב שבתאי, שפל ראש ובית הסוהר. זה שתי כוחות של כוכב שבתאי שפועל בעולם. בית סוהר, אומר הגאון, זה כוח שהוא פועל, שאדם מרגיש מצרים בנפש, כמו אדם שנמצא בבית סוהר. ושפל ראש,
זה אדם שהוא מרגיש שהכבוד שלו הוא ירוד. שתי כוחות ששייכים למראה שחורה, שזה יוצא מהנהגת האסטרולוגיה, הנהגת הכוכבים והמזלות. לכן אומר הגאון מווילנה, יש לנו שתי מצוות בשבת. כנגד שתי הכוחות האלה, יש לנו שמור וזכור. עונג שבת, שזה בעצם כנגד הבית הסוהר, שאדם הוא נמצא במצרים, אדם צריך להיות מתענג בשבת, שם צריך להראות, הפוך ממה שאנחנו אומרים פה, מים מלוכים. המים המלוכים ששולטים על הנפש, אצל העם ישראל זה הפוך. ולכן אנחנו צריכים להראות דווקא ביום השבת, שהפעולה היא נגדית, נגד הכוח שפועל עכשיו בכוכבים ומזלות. לכן יש מצווה של עונג שבת, וזה גוף המבטל את כל המים המלוכים שאדם נהנה, אפילו באמצע השבוע. זה כנגד הכוח שנקרא בית הסוהר. כנגד הכוח שנקרא שפל ראש, אדם צריך לכבד את השבת. כבוד. להיות מכובד. מה זה מכובד? אומרים חז"ל, ללבוש בגדים שהם מיוחדים לשבת. לעשות דברים שהם עם כבוד. ואומר שם הגאון מווילנה, בעצם זה כתוב בתיקוני הזוהר, בתיקון ממחת. התחול שמקבל את הכוח לעשות מראה שחורה באדם, הוא יכול לקבל אותו גם בשבת. עיקר הכוח שלו, ממה הוא מקבל אותו? מה נראה לך? לא עולה בדעתי. דברים בטלים. זה דבר שצריכים להתחזק, גם אנחנו. אדם בשבת... יש מצווה, כן? ודבר, ודבר דבר שלא יהיה דיבורך של... בשבת כדיבור ביום חול. אדם בשבת אסור לו לדבר כמו שדבר ביום חול. דהיינו, אתה צריך לדבר דברים שהם תכליתיים, דברים שהם שייכים לעניין הנפש ולא לעניין הגוף. אסור לדבר על דברים ששייכים לגוף, שייכים למשכורת, משכורות, עבודות, ביזנס. אדם אסור לו לדבר את זה. כתוב שם בתיקונים דבר פלא. יש סגולה שאדם מקפיד לא לדבר דברים בטלים בשבת, זה סגולה לצאת מעצבות. כן? התחול זה בעצם כוח שהיה אמור לסייע לאדם, לנפש הזאת, לצחוק. התחול, המהות שלו זה שחוק. כשהתחול בעצם לוקח את המהות שלו ומשמש את הלב, זה בעצם פעולה של התחול שהיא פעולה שלשמה הוא נוצר. גמרא אומרת בשבת, מסכת שבת, שהתחול שוחק. המהות של התחול זה צחוק. יש 12 איברים בגוף האדם, 12 כוחות שיש בגוף האדם, שכתוב את זה בספר יצירה, שאברהם אבינו כתב את הספר הזה. והם כנגד 12 החודשים. התחול הוא כנגד חודש אדר. חודש אדר זה חודש שבו יש צחוק. החודש הזה הוא החודש שהכי יש בו צחוק בעם ישראל מכל החודשים. זה חודש שבעצם יש בו עניין שהכל הופך להיות לטובת עם ישראל. כתוב בהלכה, בשולחן ערוך, שאם אדם יש לו עכשיו איזה משפט, יש לו איזה משהו שהוא רוצה להצליח בו, אם הוא יכול לדחות אותו לאדר, עדיף שיתחיל לאדר, כי באדר יש הצלחה. אדם בלי צחוק, הוא לא חי. אבל יש צחוק ויש צחוק. יש ליצנות, ויש צחוק של מצווה. צחוק של עשיית דבר טוב. גם לפעמים להתבדח זה דבר טוב, אבל תלוי איפה אתה נמצא ובאיזה מצב, ולפעמים מה שנחשב עכשיו לדבר טוב, בזמן אחר הוא יהיה דבר רע. זה תלוי הכל באיזה סיטואציה אתה נמצא. אבל התחול, המהות שלו זה לשמח את הלב. אם לוקחים את התחול ועושים אותו תכלית, זה נקרא שפחה כי תירש גבירתה. אתה לוקח את השפחה, שהיא לא העיקר. העיקר זה לא הצחוק. הצחוק זה מסייע. אם אתה לוקח את הצחוק, אתה לוקח את הצחוק ועושה אותו עיקר, אתה בעצם משליט את התחול על הלב, וזה נקרא שפחה כתירש גבירתה. אבל דיבר על התחול בתור מקור הדיכאון, מקור העצות. אתה אומר שהתחול הוא מקור הצחוק. אז איך מסתדרים שני הדברים האלה? ועוד דבר, לא סיימת עניין שבתאי. אם אדם נזהר בשבת, ולא מדבר דברים... עוד לא חזרתי, אני אחזור אליך. כן, מה אתה שואל? לא, בסדר. אם אדם נזהר בשבת, לא מדבר דיבורים של חול, ומכבד את השבת, אז זאת סגולה, אמרת, לצאת מוצא עצבות, שכשהתחול שולט עליו, שבת שמצד טבע העניינים היה צריך באמת להיות מצב של עצבות. זה המקום של התיקון. מתי מזדמן
לבין התיקון, שיש לך את האפשרות באמת להיפגש בו. אתה באותו יום עצמו, שמצד עצמותו... אותו יום מצד היום, מצד הכוכבים. מצד הטבע. מצד הטבע, מצד כל מה שפועל, אתה עכשיו יכול לבטל את הדבר מהשורש. דבר מאוד מאוד יסודי. כן, אבל רגע, איך מסתדר עניין השחוק ועניין הדיכאון? אז באמת, שחוק צריך להבין שהוא תמיד... פועל באדם. מה זה צחוק? אתה יודע מה, נכנסנו לצחוק, בוא ננסה להבין, אתה מומחה בצחוק. אני חייתי מזה 40 שנה, תגיד לי ממה חייתי. אז אני יכול להסביר לך, אתה צריך להסביר לי מה זה צחוק. אתה מומחה. אני יש לי כמה תורים בזה, אבל לא ניכנס עכשיו פסיכולוגית. אני אסביר לך את המהות השכלית של צחוק, ותגיד לי אם זה מה שאתה מרגיש, מה שאתה חושב או לא. מה זה צחוק? איך אדם מספר בדיחה? מה זה נקרא בדיחה? בדיחה זה בעצם שאני מספר לך איזה משהו, איזה מהלך מסוים. ואני לוקח אותך עכשיו בדמיון באיזה מהלך לוגי, כשאתה בעצם רואה את הסדר במהלך הזה, ואתה, כשאדם רואה סדר, אז הוא מבין כבר דבר מתור דבר, איך הדבר יימשך. ואתה כבר מבין את הסוף של אותו מהלך, אפילו שעוד לא אמרתי לך. ושם. ופתאום באמצע הדרך, אני שם לך רגל, ואתה מחליק על בננה, ואתה רואה פתאום שהבן אדם הגיע להפוך ממה שחשבת. שובר דבר בלתי צפוי. בדיוק. זה עושה צחוק. וזה עושה צחוק. נכון. צחוק זה גורם הפתעה למה שאני חשבתי שיקרה. אתה מסכים? להיות בדרן, אני כתבתי בספר שכתבתי, על איך חזרתי בתשובה. זה לתפוס, להפתיע את הציבור, שנייה אחת לפני, שהוא מצפה, בום, שמעת נותן לזה. אם אתה עושה את זה חצי שנייה אחרי זה, פספסת את הכל. יפה מאוד. עכשיו, זה דבר מאוד מאוד חיוני לנפש. הנפש היא באה ממקום של צחוק. הנפש ירדה ממקום ששם זה מקור הצחוק. אז אם אני צחוק פינו. בדיוק. האדם, הוא נברא פה בעולם, כמו שאמרנו, שמבחינה חיצונית, הסיפור נראה לו אחר לגמרי. ברגע שפתאום הפנימיות תגלה לך שיש פה ריקוד, כמו שאמרנו בפעם הראשונה, מצחיק, פתאום תראה, וואי, זה ריקוד, זה לא סתם תנועות, זה דבורים שהולכים ומסתובבים והם מסבירים פה דבר שיש בו שכל. השחוק שהתגלה אז, זה כבר נמצא בנפש, והיא זקוקה לזה לפעמים, זה עידוד, זה תראי מאיפה באת, תשמעי, את נמצאת פה עכשיו בסרט שהוא יפתיע אותך בסוף. אדם שהוא רואה סרט, הוא תמיד מחכה לסוף הטוב, הוא מחכה לה, איי, איך זה קרה? ואם יש סוף שהוא לא נראה לו שום דרך לצאת מהרע שבסרט, הוא ממש בלחץ, איך זה יסתדר? ככה זה בעצם בנפש. הנפש זקוקה לתת לה רמזים לפעמים. והרמזים האלה של צחוק זה בעצם כמו, תשמעי, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. צחוק זה נותן מרגוע לנפש. עכשיו, מי עושה בעצם את כל המהלך של ההסתרה? החיצוניות. החיצוניות זה בעצם נקרא גוון שחור. שחור אומר התיקונים, זה גוון שכל הגוונים האחרים לא יכולים להתבטא דרכו. אם תשים עכשיו צבע כחול, אז תצבע את זה בצהוב, יהיה קצת גם צהוב וגם כחול, זה ישתנה הכחול. אבל אומר הגאון מווילנה, שחור, מה שתצבע על שחור, בולע. הוא בולע. כמו התחול. התחול, התפקיד של התחול, כך לפחות הסביר לי הרופא, התפקיד של התחול, מה הוא עושה? האדם יש לו בתוך הגוף כדוריות דם. הכדוריות דם בעצם הן לא חיות לעד. יש להן מהלך של חודש, חודשיים, ואחרי חודשיים הן מתות, הכדוריות מתות, והאדם כל הזמן מייצר דם, יש לו 100 עצמות שמייצר דם. מה קורה עם הכדוריות המתות, שהן בעצם היו אדומות והפכו להיות שחורות? הן הולכות לתחול, הגוף לא מבזבז שום דבר, הקדוש ברוך הוא עשה בריאה נפלאה, הגוף לא מבזבז שום דבר, הוא לוקח את הכדוריות האלה, ומאיתם, מהם, הוא מייצר בעצם עכשיו מראה שאיתו מאכלים את המזון. אז מה זה התחול? התחול הוא אוכל פסולת. הוא בעצם, המהות שלו זה לקחת פסולת ולעשות מזה, כמו שלוקחים פסולת ועושים ממנה זיבול, לוקחים את הזה של הפרות, הולכים ונותנים מזבלים. אז התחול הוא בעצם, המהות שלו זה התעסקות בפסולת, בפסולת שחורה. לכן התחול, המהות שלו בעצם זה תחול שוחק. התחול הוא... זה שעושה לך מסך שחור.
שאז יהיה לך גורם של הפתעה, גורם של צחוק. בלי מסך שחור, וזה כבר עונה גם קצת על השאלה, למה צריך שהחיצוניות לא תראה את הפנימיות? למה צריך גל עיניי והביט? הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו שכר שהוא יהיה כזה צחוק, ויש בזה עוד סיבה, שיהיה פה בעצם בחירה שמי שבאמת חיפש אותו הוא זה שיהיה בצחוק. יתרון האור מן החושך. בדיוק. בלי חושך לא יהיה אור. בלי חושך של התחול, אי אפשר שיהיה צחוק. זה מקום שבלי תשובה עומדים, מקום זה, אנחנו יודעים איפה יצאנו. בדיוק. ואתה רבי עקיבא של הדור, כמו שאני אומר תמיד. לא, איזה רדידות. זה לא רדידות, בן אדם שהיה בשחור הכי גדול, זה אתה. נשמה, אני חייב לספר קצת רכילות. קצת צהוב. אבל תכלס, מי היה יותר נמצא באוי למה זה יותר ממך? תקשיב, הצהוב הזה שתמרת, צריך קצת צהוב בתוך התוכנית. אחרי שאריק נפטר, בא אליי מישהו בלי להזכיר שמות. הוא מסביר לי עכשיו מערכת של כוחות ושל שלטון בתוך התקשורת, ואת מי מעלים ואת מי מורידים, ואת איך עושים ועושים. ואני יושב, הוא אומר לי, בתוך כדי, הרי אתה יודע, היית בתוך הברנג'ה. אמרתי לו, נשמה, אני לא הייתי מתאר אותי בחיים שאפשר לרד לרדידות כזאת. למין קורי, לא קורי עכביש, קורי עקרבים. איך אוכלים, זה לא יאומן, אני אומר לך, אני לא אמנתי לשמע אוזניי. איך חשבונות של מי ומי עולה ומי יורד ומי בונה רית ומי יורד. אשרן, לכן אני אומר לך, יתרון האור מן החושך. אמרתי לאשתי, אתה יודע איך אשתי קוראת לנו? ניצולי שואה. למי לנו? לנו, לי ולה. אנחנו ניצולי שואה, היא אומרת. זה חס ושלום, אסור לדבר על ניצולי, אבל ממש, תדע לך, אני אומר את זה לציבור, תדעו לכם רבותיי, תתעמו מן הטוב, תעמורו כי טוב, ממש אמר, באחד השורים הקודמים אמר יצחק בן, אי אפשר לדבק אותך. בדיבוק הזה, אגב, בייחוד בדיבוק, אף אחד לא יכול להימצא, אף אחד, זה ייחוד, זה ממש, רק אתה ושורש הנשמה שלך. אתה רוצה לדבק? אין, זאת תכלית כל החיים, בלי זה, הבל הבלים, הכל הבל, לא שווה כלום, סליחה שהפסקתי, אבל אני כל כך מבין יתרון האור מן החושך, התחול, אני חוזר על מה שאמרת. כי אתה היית בחושך יותר מכולם. החושך הזה של התחול, זה תכלית הגילוי של האור, כי אם אתה לא מבין את ההפך הזה, אז אתה לא מבין את השמחה האדירה והעצומה מאיפה יצאת. כמו שאומר הלשם, יש בעל הלשם שבוע ואחלם, זה היה מקובל גדול מאוד מאוד לפני... סבא של רבי אלישיב, זה סבא של רבי אלישיב. הוא אומר כך, הוא אומר, בורא עולם נתן לנו את התורה. מה הוא אומר לנו בתורה? כתוב, כל לב אזהרה מניין. דהיינו, הקדוש ברוך הוא צריך להזהיר אותנו לא לעשות את הלב. כל עונש שיש בתורה... שיסביר לרד לציבור. חזן, אני אסביר לציבור. שיש עכשיו לב בתורה, לא לעשות משהו, חוץ מזה יש גם אזהרה. מזהירים שאם תעשה את הלב, אז תקבל עונש. שואל כביכול הלשם, וזה בעצם שאלה שכבר שואלים את זה הראשונים, זה כבר החינוך שואל את זה. אם אני עכשיו אומר לך, תשמע, אם אתה תעשה את זה, אני אתן לך מכות. אני צריך להסביר לך, אל תעשה את זה. אני כבר מבין שאם אתה תעשה את זה, אני אתן לך מכות שאתה לא רוצה שאני אעשה את זה. למה אני צריך להסביר לך עכשיו לא לעשות? להזהיר, גם להזהיר. תיזהר לא לעשות את זה. תגיד לי שאני אתן לך מכות, אני מבין שאתה לא רוצה. אומר בעל הלשם שבו והחלמה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני אסתדר גם בלעדיך, אבל אני אומר לך בעצמך, אני לא רוצה שאתה תהיה הרקע השחור של הלבן. אני לא רוצה שאתה תהיה, אני אומר לך, אתה תבוא אליי לאור. אני אומר לך, אני מזהיר אותך, לא רוצה לתת לך מכות, אני רוצה, זה לא המכות, אני רוצה שאתה תהיה באור פשוט. אנחנו רוצים לסיים. צריכים לסיים באור? לא, בסדר, את השיעור הזה, מיד נמשיך בשיעור הבא. הגויים באים, ואומרים בסוף, כל מה שעשינו, עשו למען ישראל. כשהקדוש ברוך הוא בבית דין, מה הם מטומטמים, הרגו, חצכו אותנו? זה מה שהם טוענים. הרי הרע שלנו גרם לאנשים לתפוס את הטוב. אז ברע שאנחנו עשינו לעם ישראל, ברע הזה אנחנו גם כיפרנו, כמו שהרב הזכיר, את עניין האיסורים, ובאיסורים שלנו זיקינו את אלה, נגיד, מי להזכיר חסר, לא רוצה להזכיר, זיקינו את עם ישראל, אז מגיע לנו על פי השיטה שלך גם כן שכר. כמו נותן להם גם צ'אנס, סוכה, כן? אבל לא ניכנס לזה. אז לדעת ולהבין, חבר'ה, בואו לא נהיה פריירים. בואו לא נגלה את הטוב, שאנחנו נצטרך לשלם את התשלום הכי יקר, איבוד הנצחיות. לאבד את הנצחיות,
סיכום השיעור הזה אפשר בשתי מילים, כלומר, התחול הוא המקור של העצבות בעולם. הוא עצב כיוון שהוא כל הזמן מחפש להתמלא. הוא קשור בנפש, והנפש לא תסבע, עוד לא תמלא. הנפש לא תמלא, עוד, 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 עוד. ואין לזה סוף, אין סוף לתחום הזה. לנוק ולתוי מרה וקוראים זה, זה נקב של תום שלא נגמרת. אז אין לדבר הזה סוף. אז אדם, כשהוא פתאום תופס את העניין הזה, אז הוא נכנס לדיכאון ולעצות, לחוסר בכלל רצון לנוע, כי הוא כולו כנוע לנפש. אין משהו שיורר את הנפש ויוציא אותה. אנחנו, בעזרת השם, בשיעור הבא, אולי בשיעורים הבאים, נגיע לרוח, שהיא, כמו שהרב יצחק הסביר, בעלה של הנפש. אותו חלק שכלי, אותו חלק שיכול לעורר את הנפש, לצאת מההתכנסות לתוך הבור הזה, של תוך עצמה שאין לו סוף. וזה גם עניין של שבת, סגולה שהזכיר הרב, שכתוב ככה ברבי שמעון בר יוחאי, שאם, שבאמת שבת ביותה קשורה בנפש, והיא נפש, כן, כן, תנוח. אבל אם המנוחה הזאת מתרגמת לשמחה, לשחוק ולכבוד, עונג וכבוד, דווקא את היום הזה, אתה יוצא מהרקע הזה השחור, אל שמחה וכבוד, אל עונג וכבוד, זה זכות לענג את השבת, זכות אדירה של עינוג השבת, של כיבוד השבת, אז אתה, זה סגולה לצאת גם מאותה שאיבה פנימה של התחול, של העצבות אל תוך עצמו. אז זה עד כאן, אני חושב, מקווה שאנחנו נעלה קומה ב' ונגיע לעניין הרוח, אבל הרב יצחק יחליט ואנחנו ניפגש בשיעור הבא.